אני קלה. עם מי? עם יוסף גודמן. פשוט ידעתי איך הוא. אני לא יודעת. את הכל בשבילי. אני אוהב אותך. זהו, זה אסתר. זה היה כל כך חזק, בא לי לצעוק מהתלהב. אסור שהוא יראה שבא לך לצרוח. הדבר ש... אסתר! אסתר! תשברו את הדלת. איבדת הכרה! איבדת הכרה! תעשה לי לאמבולנס! מה אתה חושב על חתונה? אני לא מתכוון להתחתן כרגע. למה לא שירה? היא תינוקת. לאן את נוסעת? זאת החלטה שלך. את לא חייבת להחליט עכשיו, החלטה כזאת צריך להקל. את יפה. מה? מה הבת מרגישה לגבי השידוך? אתה קרוב מדי. זה יכול היה להיות יותר קרוב. יש משהו שאת רוצה לשאול אותי? אולי אתה רוצה לשאול אותי?